וואלה, אתם בטח שואלים מאיפה אני יצאתי לכם ולמה אני כאן. זו ביר רחמה, הבאר שלי, באר הרחמים. על שם ביר רחמה נקראת העיר ירוחם. ואני לא הצגתי את עצמי. אני הגר. כן, אמא של ישמעאל. ולמה אני פה? ולמה העיר ירוחם נקראת על שם הבאר שלי? אברהם הגיע לגיל 85, ולא ולשרי לא היו ילדים. אז ככה שרי באה אליי באמצע שאני מנקה את האוהל שלה ואמרה לי ולאברהם, קח אותה ותעשה איתה ילדים ומשפחה. וואלה, מוזר. אז אני הייתי די יפה. אז הוא לקח אותי ואני נכנסתי להיריון מאוד מהר ונולד לי בני ישמעאל, כי שמע אלה בקשותיי ולעוני. ואז שאברהם היה בן 99, פתאום הגיעו אליו מלאכים ואמרו לו, וואלה, שרה החטיארית הזאת יולדת. מה זה? היא צחקה, הוא צחק, ובאמת נולד יצחק. כשמלאה לו שנה ועשו לו מסיבה גדולה, שרה טענה שהיא ראתה את ישמעאל, הבן שלי, מצחק. מה זה מצחק? עד היום אני לא יודעת מה זה מצחק. מה שאני יודעת, ששרה אמרה לגרש את האמה הזאת, אותי ואת הבן שלי, ישמעאל הלל, למדבר. האמת היא, אברהם לא כל כך אהב את הרעיון הזה, לגרש את בנו, אבל שמע בקולה וגרש אותנו עם נוד אחד של מים. יצאנו מבאר שבע, הלכנו יום שלם במדבר, נגמרו לנו המים והלכנו לאיבוד, וישמעאל שלי התעלף. ואז שמתי אותו תחת שיח שיהיה לו צל, וישבתי בדיכאון גמור. כן, ממש פה, ליד הבאר הזאת. פתאום בא אליי מלאך אלוהים ושואל אותי, מה העניינים הגר? אמרתי לו, מה שלומי? אני הולכת למות, הבן שלי ישמעאל הולך למות, אין לנו שום עתיד. אז הוא אומר לי, אל תראי, כי לגוי גדול אשימך. פתאום הרגשתי שיש מישהו גדול שמלווה אותי, שהולך איתי, שיעזור לי לצאת מזה. פתחתי את העיניים שלי ופתאום אני רואה באר, את הבאר הזאת. ווואלה, אני אגיד לכם, המלאך לא עשה שום קסם. הבאר תמיד הייתה פה. הוא פשוט פתח לי את העיניים שאוכל לראות, ועד היום אנחנו חיים. ומה אתם לומדים מהסיפור הזה, ואיך זה בכלל קשור לירוחם? בירוחם היום יש 10,000 תושבים, אבל עברו בה מעל 100,000 איש. רוב האנשים שעברו פה ראו עוני, אבטלה, ייאוש, הם לא ראו תקווה, בדיוק כמוני. מעטים שהם הגיבורים האמיתיים בחרו לראות את התקווה, להישאר ולהפוך את המקום הזה למקום פורח. וגם אתם שמבקרים בירוחם, אל תחפשו את הלכלוך ואת העזובה. יש פה המון מקומות פורחים. תנסו לראות את המקומות היפים, את המקומות של העשייה, כי יש פה הרבה בארות מים חיים, ממש כמו הבאר הזאת. עכשיו המשימה שלכם ילדים היא לצלם פה את שתי הבארות ולחזור חזרה ולספר לכולם את הסיפור שלי.